היי, אני מול יסידו ואני רוצה לברך אתכם על הצטרפותכם לנינג'ה בציור, משחיזים את החרב. אני צייר ומאייר קרוב לעשור, שבזמן הזה אני עובד ללקוחות, אני עושה איור ספרים, אני מוכר עבודות שלי, אני מנחה לאומנות ועושה קריקטורות באירועים. לעשות סקיצות מהירות מאפשר לכם לעבוד עם אחרים בתחום. זה מאפשר לכם למכור את הרעיון שלכם לקוח במהירות, וגם אפילו לאפשר לעצמכם לבנות תיק עבודות שהוא נקי, יפה וברמה גבוהה. אני אוהב לקרוא לתוכנית הזאת נינג'ה בציור, כי זה בדיוק מה שאני מרגיש שככה צריכה להיות סקיצה. היא צריכה להיות מהירה, היא צריכה להיות כיפית, והיא צריכה להיות ברורה. ואם אנחנו נעשות אותה בצורה חדה, אז המסר יעבור. בתוכנית הזו אנחנו נלמד את שלושת היסודות שהופכות כל סקיצה לסקיצה מעולה. קודם כל תלמדו לשלוט בדרך שבה אתם מזזים עם העיפרון ותצליחו לדייק עם קווים חדים, נקים ויפים. לאחר מכן תלמדו לתקשר עם הצופים שלכם באמצעות שפה ויזואלית והפשטה של שלוש קווים שונים בלבד. לבסוף נאגן את כל מה שלמדנו ותוכלו ליישם את משקל הקו לסקיצה שלכם כדי שהצופים שלכם יבינו כמה רחוק או קרוב, קל או כבד, האובייקט שציירתם ביחס למצלמה. תראו, אני יודע שלתרגל קישור חדש עלול להיות מתסכל, אבל אני בטוח שברגע שאתם תתחילו ליישם את זה בציור שלכם ולתרגל שוב ושוב, אתם באמת תפתיעו את עצמכם כמה מהר אתם מצליחים לייצר סקיצות מרהיבות שבאמת יכולות לעניין מישהו, ובצורה מהירה. אז מבלי להתעכב יותר מדי, בואו ניגש ישר לעניינים עם נינג'ה בציור. נתראה בפנים.